I like it move it move it. I like it move it move it. I like it. טוב, מה יהיה? בנות, אני רוצה לישון. ואני לא. אבל אני לא מצליחה. לא נורא, תהי בסדר. אני עולה באף. הנה, אוקיי, אני מגיעה. הלך טלוויזיה. לא נורא, אנחנו ישנות. אני יודעת מה לעשות. כמעט הגעתי. הלכתי. איזה מעצבנות. אני רוצה ללכת לראשי הצוות. מי זה ראשי הצוות? אני? לא. למה לא? בואי נמשיך במסיבת פיג'מות. I like a move it move it. כולה לעשות את הטוסיק. I like a move it move it. I like a move it. משהו הגיוני. טלוויזיה עם נדנדה. משהו הגיוני במקום הזה. לא, בחיים לא. את הרבה יותר שמנה. היי! דבר על מי שיש בביצים. מצטערת אם העלבתי. אבל באמת, יש לך ביצי חופש. למי? את יודעת מה זה ביצי חופש? מה? זה ביצים שמסתובבות, זה תרנגולות שמסתובבות לבד, כמו תרנגולת שהייתה לנו בגן. זוכרת? בגן אילן. אני מתגלשת, כבוד הרב, מתגלשת את זה, אני אהיה פה. מתגלשת את זה, 3, 2, 1, אני הרווחתי את זה, כי הגעתי הכי רחוק. אוי, נו, מה יש לך? את לא יודעת להתגלש אחותי? ערוץ הופ. לגדול בידיים טובות. לה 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 לה. אני מתה על ערוץ הופ. אנחנו הולכות שאף אחד לא לישון. יעביר את זה. אפשר את הטלוויזיה? לא! למה? אני רואה. אני אנגן אותך. אוי, די, יש לי פחד גבוהים. אל תדאגי, אני לא עושה כזה גרוע. עשית סנטה. כמעט. חבל. לילה טוב. לילה טוב. הופ, לגדול בידיים טובות, כן הופ, זה הופ הראשון. הופ, לגדול בידיים טובות. דבר ראשון, דורה, מרתון דורה. עד סוף הלילה. עד מחרתיים דורה בכל הערוצים, כולל החדשות. אגב, בחדשות יהיה את החדשות על דברים של דורה, ואחר כך יהיה 442,349 פרקים של דורה. נתחיל. דורה דורה פוץ ביחד, חברים טובים ביחד. דורה פוץ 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 ביחד. דורה פוץ פוץ פוץ. היה לילה. דורה פוץ פוץ פוץ. תזכרי. דורה פוץ פוץ פוץ. הלוואי שלא יהיו יותר בנים בעולם. הלוואי שלא יהיו יותר בנים בעולם. ואת השיניים תפגשי את וברדיה והרשעה בפרט. מישהו רוצה את בקשתי? סוף סוף חוגג על השיניים האלה, ויד השיניים, ויד השיניים. הידי! מה בבקשה? הלוואי שלא יהיו יותר בנים בעולם. הבקשה מתקבלת עד מחר בחצות לישולב. עכשיו 1 בלילה. וואלה. מחר ב7 בבוקר. עוד שעה 7 בבוקר. את לא יודעת חשבון. היי! ביי. ואת השיניים. שלום לך. שלום. זה עבירון אופניים, כן, אני יודעת שזה קצת מוזר, אבל כן, עבירון אופניים. היי, התגלגלתי לבית שלך ממש גדול. ביי. זה לא טוב שאם אתה עולה. The champion, my friend. Down, down, down. Win a fighter, my friend. הגעתי. מקלחת, דבר ראשון, זה מה שקרית צריכה לעשות. אני רוצה לשמור לגן טובה, כי אני רק בשנתיים. אפילו פחות. אני רוצה כבר. עכשיו הגיע שיר המחזמר.
אני רוצה כבר להיות גדולה, ולא להיות בת שנה, לדעת לנדנד, לראות סרטי פחד וכיף. אני רוצה להיות גדולה, לפי דעתי גדולה זה מתנה. להיות בכיף חיים, לעשות שיעורים, אני רוצה להיות כמו סוכריה ועוגיה. אני הולכת הן להתקלח. כבר גדולות, יש להן מקלחת גדולה. היי, אני הן לא גדולה עושות בכלל. שטויות. ואני כן עושה שטויות, זה כמו אני הייתי. לה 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 לה, רוצה להיות גדולה, כמו אני סוכריה. די! רוצה להיות ענקית, כמו עוגיה. רוצה להיות אחת מהם, רוצה להיות חלק מהם, לא רוצה לראות יותר הופ או שכן, מטל הופ אבל רוצה להיות גדולה כן, כי הבנות רואות רק סרטי אימה, בעיות יוב, שקרנית. בעיות יוב. אני רואה גם סיילונה. לא אכפת לי, אני רואה סוילונה בייבי. סוילונה בייבי, זה רואים את כל השחקנים שהם קטנים. סוילונה בייבי, איזה כיף סוילונה במקלחת. בייבי. אני שלום. במקלחת עפה, דובון אתה מטריד. אני להגיד דובונים, הופצ'ה. הופצ'ה. זו הזדמנות שלי סוף סוף ללכת למטבח של הגדולים. הגלידריה. היי, לא, לא! אני כאילו, היא לא הצליחה להתניע. וואו, טוב אני רוצה להתניע. אבל היא לא הצליחה. על ההגה, איך שולטים בזה? הנה, הכפתור הירוק מראה מה רשום שם. התנעה. מזל שאני משחקת בהרבה משחקים אחרים. לא, אני כאילו הפסיקה. גלידה, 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 כן גלידה. מישהו רוצה גלידה, גלידה. לא, זה פשוט תופעה. אני יודעת, אני תופעה, כי אני חמודה. ממש לא. גלידה, כן גלידה, גלידה. אני רוצה